חושבים על עצמנו שאנחנו משרתי ציבור. הדוברת הבאה, האחרונה, אך החשובה והחביבה, אם אפשר גם לומר ברמה אישית, היא גברת נועה אלפנט לפלר, שהיא תיסה כאן את דברי חברות התקשורת, חברות האינטרנט. נועה היא מנהלת מדיניות בחירה בחברת גוגל ישראל. היא מובילה את מדיניות חברת גוגל בישראל, כולל יוזמות בנושא אינטרנט בטוח, קאונטר ספיץ' וצמיחה דיגיטלית. לפני הצטרפותה לחברת גוגל, היא עבדה ברשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו כראש מחלקת המחקר. לפני כן עבדה בכנסת ולקחה חלק בהקמת מרכז המחקר והמידע של הכנסת. היא מחזיקה תואר ראשון במדע המדינה מאוניברסיטת חיפה ותואר שני בתקשורת פוליטית מאוניברסיטת תל אביב. נועה דברן, דברה של חברת גוגל בעליה של יוטיוב, בבקשה. זה החלק הכי חשוב, שאני אימא לשלוש בנות. אימא לשלוש בנות. תחליף את השקופות. אני קמה כי... אני רגע אעשה פה עניין טכנולוגי קטן, כי בכל זאת אני מייצגת את חברות הטכנולוגיה, כך שמעתי. ואז נעשה ככה ונקווה לטוב. אוקיי. אז צהריים טובים, אני אתחיל בדיסקליימר קטן. אני ב-CE 1.60 מטר, אז העומס של לייצג את חברות האינטרנט, התקשורת והאלגוריתמיקה מנמיך אותי עוד, ובמצבי זה משהו שאני לא יכולה לקבל. אז עם כל הכבוד שאתם מייחסים לי, אני לא יכולה לייצג את כל עולם האינטרנט, המנהל של האינטרנט עדיין מחפשים אותו, זה לא אני. ובכל זאת אני מקווה שאני אוכל ככה להעיר באלף כמה נקודות רלוונטיות ליום הזה. ואני רוצה להתחיל דווקא בסרטון, בסרטון שגרם לי ככה שימח אותי כשראיתי אותו, ואם אתם בעזרת אלוהי הטכנולוגיה אולי גם תשמעו, גם תצפו וגם תשמעו אותו. הנה, לא, אלוהי הטכנולוגיה אינו איתנו. Which side are you on? Okay. Which side are you on? Which side are you on? Which side are you on? Are you for the side that believes in open debate, or the side which represses free speech? The side that is a democracy, or the side which executes political opponents? The side that takes pride in its diverse society, or the side which persecutes gays and religious minorities? The side that strives for gender equality, or the side which oppresses women and condones honor killings? The side that protects its young people, or the side which uses its children as human shields? Are you on the side that builds shelters for civilians, or the side which constructs bunkers for terrorists? Are you for the side that goes out of its way to avoid harming innocent people? Or the side which deliberately targets innocent civilians? The side that invests in education, or the side which uses its money to fund terrorism? The side that sanctifies life, or the side which worships death? I know which side I'm on. I know which side I'm on. I know which side I'm on. And it's not the one of a repressive terrorist organization. I'm for freedom. I'm for democracy. I am for Israel. אז למה הסרטון הזה שימח אותי? הוא שימח אותי משתי סיבות, מכמה סיבות, שתי סיבות עיקריות. א', הסרטון הזה הוא סרטון של משרד החוץ. ואני שמחה לראות, והוא נמצא בערוץ היוטיוב של משרד החוץ, אני שמחה לראות שמשרד החוץ וממשלה בכלל מבינים את הכוח של האינטרנט להפיץ מסרים חיוביים, להגיע לקהלים שקשה להגיע אליהם בדרך כלל. אני שמעתי אותך מתראיין נועם ומדבר על איך שאתם עושים פעילות ברשת החברתית כדי להגיע לעולם הערבי, וזה בהחלט מבורך, ואני חושבת שזה העיקרון החשוב, שכל אחד יכול להשמיע את קולו ולהגיע אל העולם כולו, גם מיושבו בביתו, בכל מקום בעולם. וזו המחשה נהדרת לכוח של האינטרנט הפתוח ושל השימוש בפלטפורמות מתווכות כמו יוטיוב או כמו פייסבוק, כדי להגיע לקהלים ולציבורים רחבים. אז קודם כל זה חדשות טובות. דבר שני, הסיבה המרכזית זה ששמחתי לגלות שאנחנו באותו צד, כי גם אני בעד דמוקרטיה וחופש וחופש ביטוי וכל אותם ערכים ופלורליזם וגיוון וכל אותם ערכים, ואני מסכימה עם תהילה שבתחילת היום נדמה היה שאינם שייכים לעולם הסייבר, וזה בהחלט לא המצב. ואנחנו גם באותו צד שמבין שטרור הוא מתקפה על אותן ערכים, על חברות חופשיות, על חברות דמוקרטיות, והאתגר של להתמודד עם איום הטרור הוא אתגר של כולנו. אז במובן הזה אני חושבת שזה טוב לזכור שאנחנו באותו צד.
וכשזה הבסיס לשיח, אז מגלים שאפשר לנהל שיח מקצועי ומכובד ומכבד, כשהתכלית היא לא יצירת כותרות וקבלת לייקים בפייסבוק, אלא התמודדות האמיתית עם האתגר, מוצאים שיש הרבה מקום לשיתוף פעולה. ובתוך זה גם לומר שהרבה פעמים לא נסכים, והרבה פעמים לא נראה את הדברים באותו אופן, וזה בסדר גמור, ויש לשם כך הליכים ומנגנונים, ובסך הכל, כאשר מתחילים את השיחה מנקודת המוצא הזו, אז היא מתנהלת בצורה אפקטיבית למדי. אז בשונה אולי ככה תיקון קטנטן למה שנאמר פה גם על ידי חיים וגם על ידי השרה בתחילת היום, גוגל ויוטיוב מחויבות להיות חלק מהפתרון כבר הרבה מאוד זמן, והעשייה בתחום הזה היא עשייה לאורך זמן רב, והיא כל הזמן הולכת ומשתפרת ומשתנה בהתאם למציאות ובהתאם ליכולות הטכנולוגיות ולדיונים פנימיים וחיצוניים בלתי פוסקים, אבל זה בהחלט לא דבר חדש, כשהשיטה שעומדת בבסיס, ואני אקדיש ככה ממש דקות ספורות רק לדבר עליה, כי יש הרבה דברים חדשים שאני יכולה לשתף אתכם בהם, השיטה היא שיטה של דיווח או הודעה והסרה, כן, notice and take down, כאשר תוכן שאינו חוקי, או במקרה אחר תוכן שלא עומד בכללי הקהילה, תכף נדבר על זה, נבחר, מדווח, ואז אם נמצא שאכן הוא כזה, הוא גם מוסר מהפלטפורמה. אז הדבר הזה הוא בהחלט דבר שקורה כבר הרבה זמן, וכאמור מתפתח ומשתנה כל הזמן בהתאם למציאות. ושני המסלולים שאנחנו מדברים עליהם, ואני כאן מתמקדת ביוטיוב כפלטפורמה מתווכת, שעליה אנשים מעלים ומפרסמים תכנים שהם הבעלים שלהם, תכני וידאו, אתם בוודאי מכירים את הפלטפורמה. שני המסלולים שיש לנו לטיפול בתכנים כאלה, הן בקשות הסרה שהן על בסיס חוקי, ובקשות הסרה שהן על בסיס מדיניות. לגוגל זו קהילה, קהילה גלובלית, אנחנו מדברים על 400 שעות של וידאו שעולות ליוטיוב כל דקה. זאת אומרת, בואו נחשוב מאז שהתחלתי לדבר כמה תוכן כבר עלה. כאשר המדינה חושב, או יש מי שנראה, או משתמש, נתקל בתוכן שלדעתו הוא אינו חוקי, יש לו מסלול של הגשה, כמובן הכל קורה אונליין, של הגשת בקשה להסרה על רקע חוקי. תוכן כזה נבחן, ואם אינו חוקי, מוסר במדינה שבה הוא איננו חוקי. אגב, הדברים האלה מתפרסמים, ואני בטוחה שמי שעוקב מכיר את התחום ומתעניין בו, גם יודע לעקוב אחרי זה. המסלול השני זה הסרות על רקע הפרה של כללי הקהילה של יוטיוב. כללי הקהילה הם פומביים, הם מפורסמים, הם קיימים בכל השפות. תכף ככה נעבור עליהם, לא ממש נעמיק בהם, אבל רק נראה אותם. וכאן יש לכל אחד יכולת לדווח על תוכן, על וידאו, באמצעות סימון של דגל, דיווח באמצעות דגלון, אז אנחנו קוראים לזה פלגינג, על תוכן שלראייתו מפר את כללי הקהילה. והתוכן הזה נבחן 24 שעות, 7 ימים בשבוע, ובמקרה שהוא מפר, אכן מפר את כללי הקהילה, הוא מוסר, והוא מוסר באופן גלובלי מהפלטפורמה כולה. כדי לייעל את התהליך הזה, יצרנו תוכנית כבר ב-2012 שנקראת Trusted Flagger. יש ארגונים ואינדיבידואלים שעושים דיווח באופן אינטנסיבי ומאוד מקצועיים בתחום, והם משמשים כחלק מהתוכנית הזו. משרד המשפטים הוא אחד הגורמים בישראל שהוא חלק מהתוכנית. כיום יש בישראל 4 גורמים שהם Trusted Flagger, משרד המשפטים, משטרת ישראל, איגוד האינטרנט הישראלי ועמותת הכפתור האדום. וטרסטד פלגר יכול להגיש בקשות להסרה על רקע של הפרת מדיניות בכמויות יותר גדולות וביעילות יותר גדולה, והדבר הזה קורה כאמור גם כיום, תכף נדבר על האופן שבו זה מתפתח, ובמובן הזה יש כבר היום עבודה בשיתוף מאוד טוב עם ממשלות ועם הרבה מהטרסטד פלגרס הם NGOs, הם גופים לא ממשלתיים, ושאנחנו רואים בהם שותפים לפעילות הזו. כאמור, כללי הקהילה, ה-Community Guidelines, הם פומביים,
ואסור, ובאופן מפורש, אסור בקהילה שלנו, בקהילת יוטיוב, תכנים שמעודדים טרור, ועוד הרבה מאוד סוגים של תוכן, שהם, מי שרוצה לקחת חלק בקהילה הזו לא יכול, אנחנו לא מוכנים שהם יהיו חלק מהתכנים שהוא מעלה. כאשר כל תוכן נבחן ביחס לאותם כללי קהילה, כאשר הוא מדווח. והסיבה שהבחינה הזו חייבת לעשות וחייבת להיות בחינה אנושית, על אף שכולנו נורא היינו רוצים שימציאו את האלגוריתם שיסלק את הרע מהעולם, הסיבה היא שבוודאי ביחס לביטוי, קונטקסט הוא המלך. אתה דיברת, נועם, על העניין היהודי, אבל גם המילה כלב יכולה להיות פוגענית מאוד בהקשרים מסוימים, ולחלוטין לא פוגענית בהקשרים אחרים, ואין שום מכונה שיודעת להבין קונטקסט, לפחות בינתיים, וכל תוכן כזה שמדווח נבחן בהתאם לקונטקסט שלו, אם זה דיווח חדשותי, מה הייתה הכוונה, האם יש קריאה לפעולה, ועוד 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 ועוד, כדי לקבל החלטה ביחס אליו. חשוב, באמת אלפי אנשים עובדים, זה התפקיד שלהם בתוך החברה, והאחריות שהם מחזיקים על כתפיהם, והקושי להתמודד עם הפניות האלה, זה אחריות מאוד גדולה וקושי מאוד גדול. אף אחד לא לוקח את זה בקלות, התפקיד שלו. בנושא הזה, עם ההבנה של כל המורכבות של דמוקרטיה, לעומת פגיעה פוטנציאלית וכן הלאה, אני חושבת שהחברות, לפחות החברה שאני עובדת בה, לוקחת את זה מאוד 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 ברצינות, ברמה פרסונלית ממש של כל אחד מאיתנו. סליחה? אוקיי. אז כאמור הרבה נעשה, ועכשיו מי שעקב בשבוע שעבר פרסמה גוגל, מי שהוא המנהל שלי בסוף השרשרת, פרסם מאמר שבו התחייבנו לדברים נוספים שהחברה לוקחת על עצמה, על מנת לייעל עוד יותר את המאבק בסוגים האלה של תוכן. ואני רוצה ככה במהירות להתייחס לארבעת התחומים שנכללים בדיווח ולהסביר עליהם מעט. העניין הראשון הוא באמת העניין של שימוש machine learning, מה שנקרא, או שימוש בבינה מלאכותית, כדי לאתר תכנים שיובאו לבחינה אנושית, אוקיי? בעצם יש שיפור במנגנון הדיווח בחלק של ההודעה והסרה, יש שיטת הודעה חדשה שעושה שימוש בבינה מלאכותית, machine learning, המכונה באמצעות מחקר והשקעה רבה רבה במחקר שיש בתוך גוגל, יודעת או לומדת לזהות מאפייני תוכן מסוימים, שכאשר הם יזוהו באופן טכנולוגי, הם יוצפו לבדיקה של גורם אנושי. למשל, לדוגמה, נניח, דמיינו לעצמכם, ותחשבו אתם כבני אנוש, מה אתם מדמיינים מול העיניים, דמיינו לעצמכם סרטון שבו יש כתם כתום מרוכז במרכז המסך. אוקיי? אז מה האסוציאציה שעולה לרובנו בראש? דאעש, אוקיי? זה כמובן רק דוגמה, ואני ממש לא מבינה באלגוריתמיקה, אז אל תבקש ממני להרחיב, כי אני לא יודע, אבל המכונה דרך סריקה של הרבה מאוד תכנים שבהם, שנמצאו כבר כתכני טרור, יודעת לזהות מאפיינים כאלה, כן? ואז אותם התכנים מובאים לבחינה אנושית. אין כאן פתרון קסם, ואף אחד לא צריך להניח שעכשיו יעלה מרה ברשת, לצערנו זה לא יקרה, וגם אין כאן הסרה אוטומטית של תכנים. כל תוכן כזה נבחן על ידי אותם גורמים, על פי אותם כללים שהיו במקומם גם קודם. אנחנו כן הודענו, ובדומה לפייסבוק שהודיע, מאוד מרחיבים את כוח האדם שעוסק בנושא, אבל זה קורה באופן אורגני בגוגל כל הזמן. הנקודה השנייה קשורה לתוכנית שהזכרתי קודם, תוכנית ה-Trusted Flagger, משום שמבחינתנו אותם גורמים בחברה האזרחית וגם הממשלות הם שותפים להתמודדות עם האתגר. אנחנו יודעים ש-Trusted Flaggers, 90% מהדיווחים שלהם נמצאים מדויקים, ולכן הודיע גוגל שהיא מרחיבה את התוכנית הזו, ואנחנו נרחיב את התוכנית לעוד 50 ארגונים נוספים, בעיקר NGOs, בעיקר ארגונים לא ממשלתיים, וגם לאותם ארגונים נוכל לספק תמיכה שתאפשר תמיכה כספית לצורכי תפעול של המערך, וכאן אני בהחלט, זו קריאה, אם יש ארגונים כאלה שעוסקים כבר היום בנושא הזה, וזו המקצועיות שלהם, לבוא ולדבר איתי או איתנו,
כשצריך לומר פה, התנאי המרכזי בלהיות trusted flagger זה להיות trusted. וכשאנחנו רואים גורמים שבעצם מחפשים כותרות וסנסציות, וכל מיני התחת האשמות לא מכובדת, אז אני מתקשה לראות איך הם יוכלו לקחת חלק פעיל בתוכנית הזו, אבל אנחנו, כאמור, אלה שהיום קיימים בתוכנית בישראל וגם בהרבה מדינות בעולם, בהחלט עוזרים לנו באתגר המשותף הזה, אז הרחבה של התוכנית הזו לעוד ארגונים. אלמנט נוסף ומאוד ככה מאתגר, הוא מצב חדש של סרטונים שנקרא View Only Mode, וכאן מדובר על סרטונים שהם בתחום האפור. אין בהם הפרה ברורה של כללי הקהילה, אבל הם ככה משיקים לקו, משיקים לקצה. למשל, סרטונים שכוללים תוכן דתי קיצוני, או כל מיני סרטונים של עליונות הגזע הלבן, או עליונות גזעית כזו או אחרת, שאין בהם, בסרטונים האלה, קריאה ישירה לאלימות, וזה ממש נועם הדוגמה שאתה נתת, בלי להתייחס כמובן לסרטון ספציפי, אין בהם קריאה ישירה לאלימות, וגם לא עולה שהכוונה המרכזית של הסרטון היא לא הפצת שנאה. אותם מקרים גבוליים, אחרי שיבחנו, אחרי שידווחו ויבחנו, יוגבלו. וזה איזשהו ניסיון לאיזון בין הערכים המתנגשים, והם יוגבלו באופן שיקשה על האיתור שלהם ועל ההפצה שלהם. לא יהיו עליהם פרסומות, אי אפשר יהיה לכתוב עליהם הערות, ושוב, בדוגמה שנועם שנתת, זה אלמנט מאוד בעייתי, הם לא יומלצו לצפייה כדבר הבא שאולי אתה רוצה לצפות בו, ואי אפשר יהיה לחלוק אותם עם אחרים. וכך אנחנו מקווים שאותם מקרי ביניים באמת תוגבל ההשפעה שלהם והנגישות שלהם, לפחות בכלים שאנחנו מאפשרים. והאלמנט הרביעי והאחרון הוא הרחבה של התוכניות והמנגנונים ל-counter speech, כן? לדיבור אלטרנטיבי, ליצירת מסר נגד, מסר הופכי למסרים של הקיצוניות והאלימות. יש ניסוי, אותו ג'רד כהן שהוזכר כאן קודם, הוביל איזשהו ניסוי בתוך גוגל עם פרסום לאנשים שמחפשים למשל איך להצטרף לדאעש, ואז מגיעים לפרסום שמפריך את המיתוסים החיוביים כביכול לגבי דאעש, סוג של מידע אלטרנטיבי. הניסוי הזה ממשיך ומתרחב, ולצד זה מאמצים הסברתיים שאנחנו שותפים להם, לייצר מסרים אלטרנטיביים, מסרים של סובלנות, מסרים של קבלת האחר, בין השאר, בתוכנית שנקראת Creators for Change, שאלה יוצרי יוטיוב שמחויבים לנושא ומפיצים בעצמם את המסרים האחרים. וגם בישראל אנחנו מקדמים מהלך כזה, וזה אתגר מאוד מאוד גדול, אני חייבת לומר. אנחנו עושים את זה יחד עם החברה האזרחית, עם שותפים שלנו, שזה קרן לאוטמן ועמותת שחרית. אנחנו רואים גם בממשלה שותף וגם משרד המשפטים, אנחנו כבר לאורך זמן בשיח בנושא הזה. קיוויתי להראות לכם היום דוגמית קטנה מתוכן שאנחנו יוצרים במסגרת הקמפיין הזה, במסגרת המאמץ הזה, אבל זה עוד טיפה יחכה, אבל דווקא חשבתי שזה דרך טובה להתייחס כאן ליוזמות אחרות שהוזכרו במהלך היום, גם על ידי כבוד השופטת וגם על ידי כבוד חיים ויסמונסקי, שתוכניות שאנחנו מקיימים יחד עם בני נוער כבר הרבה מאוד שנים, שהם בעצמם, בני הנוער, שהם בהחלט חלק מהפתרון מבחינתי, הם לא חלק מהבעיה, מייצרים קמפיינים לעידוד סובלנות ומסרים חיוביים של שימוש ברשת. בסופו של דבר מבחינתם זה חלק מה... זה כמו להגיד שימושים חיוביים ביד שמאל, כן? זה חלק מסל הכלים שלהם ביומיום. ואז אני רוצה לסיים בסרטון שיצרו בשנה שעברה, שומרי המסך, התוכנית שאני מתייחסת אליה שמה שומרי המסך, תוכנית שאנחנו עושים כבר לא מעט שנים יחד עם רשת אורט. ואני רוצה להראות לכם ככה לסיום, שנסיים כולנו בעבירה קצת מחויכת, אני מקווה, סרטון שיצרו בני נוער מסג'ור, בני נוער דרוזים מסג'ור, ואני חושבת שהם מהווים לכולנו השראה.
שלום רב לכל בני אדם בעולם. החלטנו לפנות אליכם כדי שתהיו השותפים שלנו. כנגד הבריונות ברשת. וקבלת האחר והשונה. כי העולם שייך לנו. ולא לבריונים ולגזענים. אז בואי נתאחד ונעביר את המסר. של כבוד. של קבלה. ושל עידוד לאחרים. אנחנו קוראים לכולם. לקבל את כולם. ולצעוק בקול רם. משמיעים את השתיקה, מפיצים את הקבלה. משמיעים את השתיקה. מפיצים את הקבלה. משמיעים את השתיקה. ומפיצים את הקבלה. לנועה, אנחנו למעשה סיימנו את סדר הדוברים. יש לנו מספר דקות שהוקדשו לדברי סיכום, אבל בגלל שסטינו מהלוז ומכיוון שרציתם להציג הערות או שאלות, אז אנחנו נפתח בקצרה בלבד לזמן קצר להערות. האדון הנכבד שם, בבקשה. בקול רם, בבקשה. למה אני אומר את זה? מפני שהיא נתנה דוגמה ההתאבדות של השוטר. ולמה אני אומר את זה? זה מקרה קלאסי, מקרה קלאסי, שהשוטר אומר לפני התאבדות שלו, רוצים לחסל אותי. ומה אנחנו רואים כאן? שבעצם אף אחד רוצה לשמור על השוטר הזה. מי רוצה לפינט יותר חזק מהשוטר הזה? למי יש... פינטו הזה, יש לו כל כך הרבה קשרים במנגנון הממשלתי, שפשוט אף אחד לא סרגע בפינטו. וזה לא, לא יש רשת או לא רשת. אף אחד, רק אנשים שמנהלים ועדות, שיודעים המודעות של הנושא הזה, שבעצם הממשלה, השלטון, לא רוצה, רוצה להשתמש ברשתות כאלו ולהגיד, אוקיי, חבר'ה, הדמוקרטיה בסכנה. אוקיי. זה משהו. אוקיי, אז תודה על הדברים. אנחנו לא נתייחס, נשאיר את זה כהערה פתוחה. השופטת ארבל ציינה בדבריה שזה אחד המחוללים של הקמת הוועדה, ועדה מאוד רצינית ששומעת, ואני יכול להעיד על זה כי אני חבר בה, שומעת עשרות מומחים מבחוץ, ואנחנו נחכה למסקנות. אין ספק שגם השופטת ארבל בחרה בדבריה להקדיש חלק לא מבוטל מהדברים במסגרת זמן לחוצה לנושא הזה. הנושא הזה הוא... בנפשה שלה כנראה, ובנפשם של כל העוסקים בתחום הזה במשרד המשפטים. הנושא הזה הוא נושא רגיש, כולנו ערים לו. יש הערה נוספת, בבקשה, לאדון פה. אני לא מזמן מתפרסם, התביעה מצד נתניהו נגד מי, עשה העברה של איזה פוסט שכתבו נגדו. אני לא מדבר על המקור שכתב את הפוסט, אלא על... אני לא מדבר על מי שכתב את הפוסט, אלא מישהו... אדם אקראי, חשמלאי, שעשה רק העברה ופרסם את זה הלאה, והייתה תביעה, הוצגה כאילו תהיה תביעה דיבה ובקשת פיצויים ממנו. אני חושב שפה איפשהו כבר עברו את הגבול לצד שני. אוקיי. אולי תעביר רגע לעידו, כי הוא יהיה האחרון כנראה בסבב. אני אומר כך, אנחנו לא נתייחס למקרה, אני גם לא מכיר את העובדות של המקרה, אני רק אומר, הנושא של העברה, העברה שלה למי אתה מעביר ולכמה אנשים אתה מעביר, מבחינה משפטית העברה לקבוצה נוספת של אנשים, גם אם אתה לא מחולל את הפרסום בעצמך, היא כשלעצמה נכנסת להגדרת פרסום,
ואז צריך הדבר להיבחן, מי הקהל שקיבל את התוכן שהוא עבר, כמובן מהו התוכן, זו אולי השאלה המרכזית, וזה יתאזן מול השאלה האם הוא מחולל התוכן, האם כאשר הוא רק מעביר, האם אפשר לראות בו כמי שחלקו הוא משני יותר. זה סוג השאלות המשפטיות שתשאלנה. מישהו מהחברים רוצה להעיר, כמובן מוזמן בכל עת, לסמן לי. עידו, בבקשה. כן, אז אני אחזור על שאלה מקודם. דיברת על שקיפות בפעילות שלכם מול ספקיות ספקיות האינטרנט, חברות האינטרנט, חברות המדיה והטכנולוגיה. אנחנו לא רואים שקיפות לא ברשימת התכנים, אפילו לא בלינקים, שלא לדבר על התכנים עצמם שהוסרו. זאת אומרת, אין פיקוח ציבורי על המידע שמוסר, כאשר אם זה היה נעשה בהליך רגיל של בית משפט, שמבקשים, פונים לבית משפט, מבקשים צו עשרה, המידע הזה היה מופיע ברשומות, בפרוטוקולים, נתון לפיקוח ציבורי, ולכן הטענה שלפרסם את המידע הזה, את הבקשות האלה, גורם להפצה מחדש של המידע, היא טענה קצת משונה, כי או שיש שקיפות, או שאין שקיפות, ואם יש שקיפות, השקיפות הזאת כוללת גם את הדבר המצער של לתת חשיפה מסוימת, בהקשר מסוים, של התכנים הבעייתיים האלה. אנחנו לא מקבלים את המידע הזה, לא את המספרים האלה, למשל, אני פרסמתי אותם, המספרים שנתת, פרסמתי אותם בטוויטר, אנשים שאלו איפה הם מתפרסמים, האם יש פילוח, מאיפה מגיעות התלונות, אין שום מידע לציבור לגבי המידע שנחסם. אוקיי. אז קודם כל, זו שאלה חשובה, בוא נתחיל מזה. שאלה חשובה ושאלה טובה, והנושא הזה הוא נושא חדש, ואני מקשיב להערה הזאת, ואנחנו שוקלים את הדברים האלה כל הזמן. כפי שציינתי, אנחנו באופן יזום, בלי שקפו עלינו, לא המחוקק, לא יודע, כל גורם אחר. פעם שנייה אתה אומר את זה כבר, זה לא נכון, סליחה שאני אומרת את זה ככה, אין דבר כזה בלי שקפו עלינו, אתם רשות ציבורית, הכלל לגביכם הוא שהמידע פתוח. אבל כשעושים משהו, אני חושב, טוב, אז אפשר, זאת אומרת, לא צריך לקבל אותו כמובן מאליו, אני אסביר. בלי שקפו. לא, אני אסביר. הוא שצריך, המידע שלכם... לא, אני לא מכיר שום הוראה שמחייבת עכשיו לפרסם נתונים באופן אקטיבי, בלי ששאלו אותך, זה מה שהתכוונתי. בסדר, אבל תהילה, אני שומע את הדברים. מסכימים עליו. אומר זאת כך, הנושא של לחשוף מידע לציבור על הפעילות בתחום הזה, זה אגב אחד הגורמים שבגללו ישבו פה גלריה של אנשים ממשרד המשפטים וסיפרו חלק מהנתונים האלה נתונים לראשונה, זאת אומרת שאנחנו מפרסמים אותם, אף אחד לא שאל אותנו, אף אחד לא ידע מה יהיה בתוכן, ואנחנו החלטנו באקט יזום לבוא ולהגיד את זה. עכשיו, השאלה שלך, הרי אני לא... זאת אומרת, זה רובד אחד של פרסום. אחר כך יש את הרובד שאומר, אני רוצה לדעת ממש פר תוכן. יש לנו... אנחנו צריכים להאזן פה, להבנתנו, אגב, אין דבר כזה או גילוי או לא גילוי, יש מידה של גילוי. זאת אומרת, אני לא רואה את זה כבוליאני או אפס או אחד. אני לא רואה את זה קו. רק שתי... רגע, בלי קריאות ביניים, אדוני. אדוני, אדוני, בוא נשמור... בוא נשמור על פורמט מכובד, ויש פה שאלה רצינית. עכשיו, הנושא הזה באופן ספציפי, נדון בימים אלה סביב הצעת חוק שהשרה הזכירה, הצעת חוק הגבלת שימוש במקום לשם מניעת ביצוע עבירות, תיקון מספר 2, ככה הוא נקרא. זאת הצעת החוק שמאפשרת לפנות לבית משפט, ואז אחרי שמקבלים צו שיפוטי, לבקש לחסום גישה לאתרים פדופילים, אתרי הימורים, אתרי סמים ואתרי טרור. אגב, הדיון הזה התעוררה שאלה האם צריך לחשוף לציבור, כי זה שיש צו זה עדיין לא אומר שיש בקרה. צו יכול להיות גם שיהיה עליו, אתה יודע, חיסיון מסוים, סודיות מסוימת, זאת אומרת, זה לא... זה... כן, מוצא שמוצא במעמד צד אחד עם אופציה אחר כך להתנגד, אבל גם כשאתה מתנגד, זה לא אומר שיהיה מותר לך אחר כך להפיץ את זה לציבור. אז אגב, כך מתרחש דיון בבמה הכי נכונה, בבמה של הכנסת, במה פומבית ופתוחה, ומשמיעים שם את הכל, ושם אנחנו כנראה נביא בדיון משותף עם כל האינטרסים, כלומר, אני לא יכול עכשיו, אתה יודע, לתת לך ככה איזו תשובה בשלוף, או כן או לא, שם הנושא הזה יעלה. למשל, אנחנו חושבים על מנגנון שאומר שבאמת תהיה חשיפה רמה אחת נוספת, אבל אני חייב לומר לך, אני לא בטוח שחשיפת הלינק לא תוביל למה שאנחנו כרגע חוששים, זאת אומרת, המשטרה, גורמי הביטחון והפרקליטות כמי שמייצגת אותם בסופו של דבר. אנחנו חושבים שהפרסום הזה עבור סוג מסוים של מפרסמים, שמפרסמים חוזרים, שחקנים חוזרים בזירה הזאת של שיימינג, בולינג, הסתה וכו', יש הרי כמה דמויות כאלה, מבחינתם זאת במה להפצה נוספת. ואז גם ואז בעצם לעקר את העוקץ של המהלך הזה, שנקרא אכיפה אלטרנטיבית. ולכן אנחנו מנסים למצוא את הפתרון שהוא מקסימום חשיפה, מינימום פגיעה באינטרס המוגן. מקווה שנגיע לזה, אבל הנושא הזה נדון בימים אלה ממש בכנסת ושווה לעקוב. והערה האחרונה, חברות האינטרנט,
חברות האינטרנט, כשהן מקבלות בקשות, את יכולה לתקן אותי, כאילו, כנסי חופשי, כשמקבלות בקשות משפטיות להסרת התוכן, וזה לא רק לגבי גוגל, פייסבוק לא נמצאים כאן, הם כמובן ענק משמעותי, שרוב הפעילות שלנו אגב היא מול פייסבוק ולא, וקצת פחות מול יוטיוב ואחרים, הן כן מפרסמות, כמו שאתה ודאי יודע, לא, לא, הן מפרסמות ללומן.org, שזו עמותה למעשה מבחינה פורמלית, זה אתר אינטרנט, ושם יש את הפרסומים עצמם. אגב, אנחנו לפעמים מבקשים, נניח, בעבר, כאשר... לא, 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 כאשר היינו מבקשים, והיה גם את זהות, נגיד, האדם הנפגע, אוקיי? אז בלומן היה מפורסם, פרסמו, הנה הלינק, וזה בקשה של עובדת הסוציאלית כך וכך, וראינו שזה היה גורם למפרסמים סדרתיים במרכאות, כן? עכשיו ללכת על הראש במרכאות של אותה עובדת סוציאלית שהתלוננה. זאת אומרת, ראינו שהדבר הזה חולל כאילו יתר תגובה, ואז ביקשנו, התחלנו לבקש מהספקיות, שאת שם הנפגע לא יפרסמו אקטיבית בתוך lumen.org. זאת אומרת, אנחנו מנהלים פה, עכשיו, אני גם לא יכול לכפות על גוגל לא לפרסם בלומן.org. אין לי סמכות משפטית כזאת, גם לא תהיה לי, כי זו חברה זרה. אז מה שאני רוצה להגיד לך ככה, החברות מספקות שקיפות מהכיוון שלהן. אנחנו מנסים, זה גופי מדינה, זאת אומרת, אנחנו גופי מדינה, כן? זה יותר קצת מסובך, אבל אנחנו כן מנסים לחשוף כמה שיותר ולהגן עדיין על האינטרסים המוגנים. זאת התשובה המיטבית שאני יכול לספק לך בכזו במה. אוקיי, חברים, אז אני מודה לכם על ההקשבה ועל ההשתתפות. נעשה את זה כבר, נראה לי אופי, אני פשוט צריך לשחרר את הדוברים הנכבדים, יש עוד פאנלים. הערה אחרונה, בסדר, אבל ממש קצרה, הערה. אוקיי. יש הרבה פחות מאשר הסתה לאלימות, אני כבר יכולה להגיד לך, ברמה של מדיניות. אני חושב שקצת בדברים, של נועם כץ, יש התייחסות לנושא הזה. הסתה לגזענות שבהם המנגנון שלנו פעל, זה קרה, אבל במקרים בודדים. אני יכול לציין, למשל, עובדת ציבור מוסלמית שהסיתו נגדה על רקע, הדת שלה. זה מקרה שאני כרגע שולף ככה מהזיכרון, אבל זה מקרים יחסית בודדים. זאת הערה חשובה ומעניינת. עד לפני 5 דקות ישב כאן המתאם החדש למאבק בגזענות של משרד המשפטים. חברי אווקה זנה, הוא פשוט יצא, חבל שהוא לא שמע את ההערה שלך. אין ספק שזה גם נושא שמשרד המשפטים כנראה ייכנס אליו, לאור המינוי של אווקה. אוקיי, אז תודה רבה שוב על ההקשבה ועל ההשתתפות, ולהתראות.